ולכן אלוקים יצר את החיבור הזה בין לבין. כי בין שני דברים חייב להיות דבר שלישי שמתאם ביניהם. תזכרו כלל. אין מציאות בעולם שדבר אחד משפיע על דבר שני בלי אמצעי ביניים. זה כלל גדול. אם כן, הנשמה יכולה להשפיע על הגוף באמצעות מעשי המצווה. ועוד יותר באמצעות לימוד התורה. וזה פירוש הפסוק. כי נר מצווה ותורה אור. ופרשו חז"ל שהמצווה זה כמו אור קטן, נר. אז באמצעות המצווה, כי נר המצווה, אז עובר אור קטן מהנשמה אל הגוף. ותורה אור. על ידי הלימוד של התורה, עוברת אנרגיה אדירה, אור גדול. אור גדול מאוד שעובר מהנשמה אל הגוף. לכן הקדוש ברוך הוא יצר את הבריאה ששניהם מחוברים זה לזה.